שמירה על שטחים פתוחים ונקיים מפסולת בניין הינה מטרת-על של איגוד ערים משולש דרומי והמשרד להגנת הסביבה. איגוד ערים, בסיוע ובמימון המשרד להגנת הסביבה, יזמו נוהל חדש לפינוי פסולת בניין, תוך שימוש בטכנולוגיה חכמה וחדשנית, שמטרתה לעקוב ולנטר אחר משאיות הפינוי מאתר הבנייה ביישוב ועד להגעתן לאתר מוסדר ומאושר על ידי המשרד להגנת הסביבה. בשלב הראשון, נלחץ על כפתור פתיחת פנייה חדשה. לאחר מכן, ייפתח טופס ההיתר שבו נדרש למלא את כל הפרטים. שימו לב, בשדה מספר הבקשה, יש להזין את המספר כפי שמופיע בקובץ הגרמושקה. יש למלא את כתב הכמויות כפי שמופיע בקובץ הגרמושקה. ניתן להיעזר בטבלת הכמויות לצורך חישוב הכמות. לפני הגשת הטופס, יש להעלות את קובץ הגרמושקה ורק לאחר מכן להמשיך לשליחת הטופס. לאחר שליחת הטופס, תקבל הודעת אימייל המאשרת שהטופס יתקבל בהצלחה. ניתן בכל עת לבדוק את סטטוס הפנייה באתר. בנוסף, בכל שלב שבו הפנייה מאושרת, תשלח הודעת אימייל לעדכון. בשלב השני, יש לשלם את האגרה. לאחר התשלום תועברו חזרה לאתר לצורך העלאת הסכם ההתקשרות עם תחנת מעבר מאושרת. בשלב השלישי, לאחר אישור הסכם ההתקשרות, יש להמתין לאישור טופס 4 ולקבל את האישור באימייל. לפרטים נוספים בקרו באתר האיגוד.